עטה חדיד, אתה היית שחקן פעם של הקבוצה הזאת, אתה זוכר מתי? כן, שחקתי, אמרתי לך, משנת 68 עד 78. זה אז שהיה מוי. זה היה דרבי. דרבי בדליה, ונפצעתי, והתחלתי לטפל בעצמי. כל פעם שאני חוזר לשחק, חוזרת הפציעה עוד פעם עד שפרשתי. מה זה דרבי? דרבי זה שתי קבוצות מדליה. דליית אלכה, היו שלוש קבוצות. היו דליית אלכרמל, אבאון מוין דליית אלכרמל, היו הצעיר דליה, וביתר דליית אלכרמל, שכולם קבוצות לפי דעתי מצוינות. ובדרבי קיבלתי את המנה שלי, ובצעו אותי. יש לנו קבוצה היום בשנת 2010, קבוצה מצליחה. מה אתה חושב? אני חושב, אני מאחל להם כל טוב. יש לנו קבוצה טובה, מאמנים טובים. קבוצה שיודעת איך לעמוד על המגרש. אני רק בתקווה אחד, שכל תושבי הכפר דליית אלכרמל יבואו ויתרומו כסף כדי שנוכל להעמיד את הקבוצה הזאת בליגה א' על הצד הטוב ביותר. כי הקבוצה שלנו זה לא קבוצה של ליגה א', תאמין לי. היא קבוצה של ליגה לאומית לפחות. אתה יודע, זה ליגה שלישית. כן, ליגה שלישית. אני לא מסתכל על ליגה שלישית. אני רוצה להגיד לך, בשנת 73 שיחקנו נגד גרמניה. היא קבוצה שניצחה את הפועל תל אביב וניצחה את נצרת. שהיו בליגה א', לא היה ליגה ארצית ולא ליגת העל, היה ליגה לאומית. אנחנו ניצחנו את הקבוצה הזאת 3-2 נדמה לי, בו בדליה. זה לא אומר. המגרש היה שונה? היה שונה לגמרי, האוהדים היו שונים. ואני רוצה להגיד לך שהפוליטיקה לא התערבה יותר מדי בקבוצה. היינו יותר אחים, יותר חברתיים. תחקן עם השני, משפחה אחת כל הכפר. ואני זוכר שהקבוצה, שמישהו היה רוצה לחתן את הבן שלו ויש משחק בדליה, היה צריך לחשוב פעמיים לחתן את הבן שלו, לעשות חתונה או לא, כי אף אחד לא בא. כי כל העובדים במגרש. אני רק רוצה להגיד דבר אחד לכל תושבי דליית אלכרמל. בשבת יש לנו משחק חשוב, משחק של עלייה. אני חושב שאנחנו עלינו, אבל בוא נגיד שחסר לנו עוד 3 נקודות. שיבואו, יעודדו את הקבוצה, ויתרומו כסף, יתרומו רבנו של העולם, כל כפר, כל העיר. כל העיר רוצה שיהיה לו קבוצה כזאת, רוצה שיהיה לו חבר'ה כאלה כל כך נחמדים, כולם מגובשים, אתה רואה על המגרש. בואו נעודד אותם, בואו נדחוף אותם, ואני מקווה שהקבוצה הזאת עוד תעלה גם מליגה א' לליגה לאומית. עימד מחלדי, מנהל קבוצת הפועל, אתם מתחילים את העונה בגירעון של 270 אלף שקל, תראה לאן אתם מגיעים. קודם כל אנחנו לא מתחילים את העונה בגירעון 270 אלף שקל, התחלנו את העונה בגירעון של 500 אלף שקל, נערות עם קבלות, הכל. מה שנעשה ועד הדרך הזאת זה הגשמת חלום, וזה היה בהתחלת עונה אבסורדי, אבל עם עבודה קשה יום ולילה, והנה התוצאות, אנחנו רואים את התוצאות, תודה לאל. אנחנו ביום שבת יש לנו את המשחק, שאם אנחנו מנצחים אז אנחנו בוודאות בליגה א'. זה הגשמת חלום, שחקנים, הנהלה, לכל הכפר בכלל. ומפה אני מזמין את כל הכפר שיבואו וישתתפו בחגיגה שתהיה ביום שבת, לתת גב לשחקנים האלו שמגיע להם, ונחגוג כולנו ביחד. עימד, מי השחקן שאהוב עליך בהפועל דליה? זו שאלה, בשבילי כל אחד מהשחקנים האלו, בשבילי הם יותר חשובים מהכל. אני נרתם ונרתמתי מזמני, מכספי, יום ולילה, אני עזבתי את הכל, אפילו את העסקים הפרטיים שלי, רק בגללם. התחלה, כבר שנתיים אני במערכת, והעונה הזאת במיוחד, אני כמעט, בהתחלת העונה כולם יודעים שלא סוד, שהיינו, הפועל דליית אלכרמל הייתה בפשיטת רגל וזה. לקחתי את הכל לעצמי, עם הבחורים, עם החברים, וצוות ההנהלה המופלא שיש לצידי, לקחנו את הכל ביחד, ובגלל השחקנים האלו אני עושה את הכל. בטח מתרגשים, יש חלק מהשחקנים שזאת העלייה הראשונה בשבילם, ומתרגשים למעמד, והם עלו ליגה, גאווה בשבילהם, גאווה לכפר, העלייה הזאת תהיה רשומה על כל אחד מהשחקנים האלו, וזה בשבילם כל. בשבילם מה? זה נכון גאווה לכפר, אבל זה לא כל הכפר אוהב את הפועל. תשמע, אני, הפועל דליית אלכרמל זה דורות, על המשך של דורות. זה חרוט
את הסמל של הפועל מדאלית אל-כרמל בכל לב של בן אדם של דאלית אל-כרמל. אני יכול לבטות לך, מי שאוהב כדורגל, מי שלא אוהב כדורגל, את הסמל הפועל מדאלית אל-כרמל הוא מכיר והוא אוהב. דורות על המשך דורות, הקבוצה הזאת תמשיך להיות בכפר הזה. ואני רק מקווה, גם היום שאני נמצא עם הקבוצה, ואם בעתיד אני לא יהיה עם הקבוצה, הקבוצה הזאת תמשיך ותהיה ותייצג את כל הכפר הזה ואת כל את כולם בכלל, לא רק דאלית אל-כרמל, אלא גם כל הכפרים הדרוזים שתייצג אותם הכל מדאלית אל-כרמל. עכשיו, היה הרבה טענות ששיבלי, לא שיבלי, כן שיבלי, שיבלי התערב לך במשך העונה? שיבלי מעורב בכל מהלכים שקורים בפועל מדאלית אל-כרמל. שיבלי יושב ראש, אפשר להתעלם מזה. שיבלי הוא כבר 30 שנה במערכת, ואנחנו עובדים ביחד, צוות ביחד. הצוות הזאת בהתחלת השנה אנחנו שמנו את כל אחד במקום שלו. שיבלי מנהל את מרכז הפועל ומנהל את התאחדות, עמד מקלדה ועמד רושדי חלבי וכמאל חלבי מנהלים מעניין של מה שקורה עם הכספים, וזידן ועלי מוסטפה וזהוות חלבי מנהלים, בנוסף מנהלים את כל האירועים שמסביב לקבוצת הפועל מדאלית אל-כרמל. חלוקת תפקידים הייתה מהתחלת העונה וכל אחד יודע מה הוא צריך לעשות. ענן חלבי, אתה עורך דין במקצוע וגם שחקן כדורגל, בעצם אתה כבר היה לך את החוויה הזאת לעלות ליגה. נכון, עליתי עם כמה קבוצות ליגה, ואני אומר, אין כמו החוויה של עלות ליגה. חוויה נהדרת, ואני מקווה המשכיות, לא לעצור בליגה א'. עכשיו מועד נכנס לפעילות, גם לבחור את השחקנים לליגה א'. נו? אני מוכן. אין שום בעיה לשחק בליגה א'. טוב, ענן, איזה הרגשה מרגיש שחקן שהוא עולה ליגה? אתם, היום בהפועל, מה אתם מרגישים? זה חוויה נהדרת, חבל על הזמן. זה מקום ראשון, זה תהילה, זה עוד רשימה במרכז העליות שלי. זה מוסיף גם לשחקנים מבחינה מקצועית וגם אווירה, הקהל, בטח שיש הצלחה, הקהל בא למגרשים. ומה עוד, השחקנים עצמם עולים מדרגה, עולים עוד דרג שהוא לא ליגה ב', אלא ליגה א', מבחינה מקצועית גם זה מצוין לשחקנים. אנחנו כקבוצה, אם לא היינו מגובשים, לא היינו עולים ליגה. אנחנו קבוצה מגובשת מאוד, עם סגל רחב מאוד, עם שחקני בית מצוינים, והכל בא בבת אחד. קבוצה שרוצה לעלות ליגה צריך הכל שיסתדר, גם מבחינה מקצועית, גם מבחינת גיבוש, גם מבחינת קהל, גם מבחינת ניהול, וכל הדברים האלה התגבשו, והעונה הייתה נהדרת מבחינה מקצועית לקבוצה עצמה, ואני מקווה שבעונה הבאה ימשיך באותה מתכונת, עם ניהול נכון, עם בחירת שחקנים טובים. שחקני בית חשוב, זה שחקני בית, אלה שנלחמים, אלה שנותנים את הטון של הקבוצה, ואני מקווה שנמשיך בדרך הזאת. עימאד חלבי, אתה נכנס להנהלה השנה, ואתה מוצא גירעון גדול, אבל בסוף השנה, הנה, אתם חוגגים, אתם קוטפים את הפרי בעצם. זה נכון, אבל זה בזכות, לא בחסד. פשוט מאוד, אנחנו עבדנו קשה מאוד גם לגייס כספים, תרומות מאנשים וקבלני משנה וכל הגורמים החיצוניים. נכון, אנחנו בגירעון, אבל בינתיים יש לנו את השמחה לחגוג. אני מאמין שהגירעון הזה בסוף שנה יהיה 0-0, בעזרת השם, בעזרת האנשים, הקהל, האוהדים, ונתארגן לשנה הבאה בצורה יותר מכובדת, יותר יציבה, והניהול יהיה יותר תקין. מי השחקן האהוב עליך בהפועל? בלי ספק, אני אוהב את כולם. אני לא אציין שחקן, יש שחקנים טובים יותר ופחות, אבל בשבילי כולם כאחד. עכשיו, זה לא סוד שאתה אחיין של מועין חלבי ששם הקבוצה בעצם על שמו. זה נכון, זה נותן לי, למרות שאני הייתי שחקן, אוהד, וממשיך להיות גם אוהד ואיש הנהלה, אבל בשבילי מועין זה פשוט מאוד, זה אתגר להגיע רחוק איתו, גם של הקבוצה וגם של השם, ואני אעשה את המקסימום להגיע, אני חושב שאפשר. למה נכנסת להפועל?
פשוט מאוד לעזור, לא יותר מזה. עכשיו, קבוצה כזו שמגיעה לליגה השלישית בישראל, היא גם מקדמת את שם היישוב שהיא נמצאת בו. זה בלי ספק. נכון שהיישוב היום, המצב שלו קצת בבעיה. אני מאמין שראש המועצה, אמר אבו יוסף, ייתן את היד ויעזר לנו. עם כל הכוח, גם לנו, גם לקבוצות אחרות של מכבי, מה שיהיה בדליה, לכל ענפי הספורט בדליה, ואני מאמין בזה, סומך עליו, והעתיד הוא זוהר בשבילנו, אני מאמין. אתה מאמין לפוליטיקאים? בדרך כלל לא, אבל למה שיש עכשיו, אני, אתה יודע מה, אני אגיד שיש סיכוי טוב יותר לתת, באמת.